ברוך, כבוד הרב, דבריו המאלפים. נמצאים אנחנו בעזרת השם יתברך שבת, כל עם ישראל יקראו בעזרת השם יתברך פרשת נשוא. נשוא את ראש בני ישראל, גם הם בית אבותם. נשוא את ראש, צריך להרים את הראש של עם ישראל, להגביה אותם, לחזק אותם, לעודד אותם. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. עם ישראל כבר שילם הרבה, סבל הרבה. אנחנו נמצאים אחרי חג השבועות תשפ"א, ערב שבת פרשת נשוא. שבת הזו, כמו שאמרנו, היא שבת ברכת כהנים, כמו שהרב אמר, הרב הקודם, שבת גדולה לעם ישראל, וכל הטילים שנופלים בדרום, כל מה שקורה זה מפגן אהבה, ככה אני קורא לו, מפגן אהבה של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. כל כך הרבה טילים, למעלה מ-4,000, אולי מתקרבים כבר לכיוון ה-5,000 טילים. השם עזר, עוזר, יעזור, שעד סיום כל המבצע הזה, עזרת השם, שומר החומות, לא ייפגע ציפורן קטנה של עם ישראל. לא בגופם ולא בממונם, לא בנפש, לא חרדות, לא פחדים. לפני שנתייחס לאסון קרלין, רבותיי, יש פסוק אומר, אחיכם ישבו, ילכו למלחמה ואתם תשבו פה. כל רגע שאנחנו יושבים פה צריך לדעת, יש אזעקה בדרום, כל דקה. אין רגע בלי אזעקה, שעות. יש אנשים כבר כמעט 12 ימים במקלט או בחדרי ממ"ד. יש אנשים גם במרכז בפחד היום ונורא. יש הרבה אנשים יוצאים לעבודה, פחדים נוראים. הרבה מהפצועים זה אנשים שרצו לחדרי ממ"ד, בדרך לממ"ד. אמרנו פה פעם אחת, זה אבן יסוד. אדם יכול לזעוק אל השם, להתחנן, והוא לא ישמע לו. אם אתה לא אכפת לך מהשני, כמו הרב עבדי, שכל הזמן הוא שם לב מה קורה, כל רגע, רבותיי, תודה להשם, זה הדבר הכי חשוב, שהוא פותח את ההודעה שלו, שמודים להשם. זה הכי חשוב, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אבל, אומר ספר חסידים, אם לא אכפת לך מהאחים שלך, אני לא אשמע אותך. זה הכלל אצל הקדוש ברוך הוא. איך אומר ספר חסידי? מה בינו לבין הבהמה שאינה חשה בצער חברתה? תבינו, כל דקה זה חסדים. רוצה להגיד ניסים, חסדים עצומים. מדובר כל יום על מאות רקטות, טילים, מאות כל יום. שם רחם, פה שטח פתוח, פה בדיוק בכביש לא עבר מישהו, פה בגן נכנס לחול, פה, הנה היום, מה לנו הרב הבדי, בכניסה לבית חולים, חדר מיון, בית חולים ברזילאי, בכניסה לחדר מיון, ברחבה טיל. כמה אנשים מצויים נכנסים בחדר מיון? אין הפסקה, זה של הדרום, אחד הבתי חולים של הדרום. טיל ולא נפגע אדם. מה זה, רגע, בלילות. אני אתמול ב9:30 במרכז, בשיעור, באמצע השיעור, אין אזעקות, אין כלום. הם מיירטים בלי אזעקה. כמה פיצוצים אחד אחרי השני, ברוך השם, אנשים בשיעור הקשיבו לשיעור, הם לא שמעו את הידי הפיצוצים, הכל נפל לים, ברוך השם. נו, מה זה, דבר רגוע? אסור לנו לשבת רגועים. הם, הארורים האלה, לקראת הסוף, בעזרת השם, הפסקת אש, אז הם נסו לתת חס וחלילה את המכות הכי חזקות. למה? ידם על התחתונה וראשם באדמה, בעזרת השם. אז הם ירצו להשתולל. לא יהיה היום מישהו
שלא יזעק אל השם ויתחנן. יגמור ספר תהילים, יקום באשמורת, יקרא ספר תהילים. עם ישראל זקוקים לרחמי שמיים מרובים. השם אוהב אותם אהבה עצומה, אבל זקוקים לרחמי שמיים. אנחנו רואים, זה כמו סוכריות, והשם מרחם עלינו, זה בומים, זה לא סוכריה רגילה. אז לפני הכל, קודם כל יהיה לרפואת מורבי רבי שלום אהרון בן רחל, רבת השם, להבדיל, שבוע הבא יום שלישי זה הזכרה של רבי ניסים יגן, אסור לנו לשכוח, 20 שנה לפטירתו, היה מגדולי מזכי הרבים. אבל לענייננו, יש השבוע, אני שמעתי מהבית של הרב קוק, זה, יש הרבה שמועות מהרב קוק, כל אחד אומר דבר, זה אומר הרב קוק אמר ככה, הוא, אני אומר לכם מיד ימינו של הרב שכל הזמן איתו, הוא אומר שהרב קוק אמר להם את המילים האלה, לא חכם, במילים אחרות טיפש, מי שלא מריח את המשיח, נכון, מי שלא מריח אותו כבר מרגיש אותו, מראה שכל המערכות שלו סתומות, צריך ללכת למחלקת אף אוזן גרון שיטפלו בו רוחני. הוא אומר, אם אדם לא מריח את המשיח, מריח, מה אתה לא רואה? כל מה שקורה, דיברנו על זה, שכל הנגיף הזה נקרא קורונה, זה צירים של חבלי משיח, הלידה, ככה דיברנו, והלידה הצירים נהיים יותר חזקים. אז בקורונה היה צירים, בתוך הקורונה היה צירים, נגמר הקורונה, התחילו צירים, חבל על הזמן. לא כל 10 דקות, לא כל רבע שעה, לא כל 5 דקות, כל כמה דקות. עכשיו כל דקה יציר. איך אנחנו יודעים כל דקה יציר? כל דקה זעקה בדרום, 12 ימים, אתם יודעים מה זה? לידה של 12 ימים, אישה בבית חולים 12 ימים, כל הזמן הזעקות, היום ונורא. נשים יושבים רגועים, נשים בדרום יכלו לעשות ליל שבועות? מה פתאום? בלוד התקשרו אליי מהפחד שלהם מהיריות שיש שם בלי סוף, קבעו כל הבתי כנסת עד 12, אחרי 12 אסור להסתובב שם. אנחנו יושבים ברוך השם, עשינו את הסדר, אחים שלנו ישבו בפחד בהמה, יש כאלה לא יצאו, למה אנשים פחדו, פשוט פחדו שהבעל יצא. אומר הרב קוק, מי שלא מריח את המשיח עכשיו צריך ללכת למחלקת אף אוזן גרון, סתום לו כל המערכות, סתום, הוא לא מריח, הוא מצב קשה מאוד. איך אתה לא מריח? רבנית אמרה שכבר כמה שבועות הרב מרבה בתפילה יותר מהלימוד, הוא לומד שעות על גבי שעות, הוא הוריד הרבה שעות מהלימוד, הרבה שעות מהלימוד שלו הוריד ומתפלל על השם. היה איזה בוקר אחד, אנחנו לא רציתי להתבטאות לכם השבת שעברה, אבל הרב עבדי אמר, שבת שעברה זה היה שבת של דם באש ותמרות עשן, זה היה המסר מכל הגדולים. אנחנו רק רמזנו, ברוך השם, עשו בכל הארץ, מי ששם לב, עשו עם הילדים, אלפי ילדים עשו תהילים ביום חמישי ב-12. למה? למה גדולים אמרו, תשמעו, השבת זה יהיה בר מינן מה שלא חלמתם. הרב קוק קם ביום חמישי בבוקר, זה היה בבוקר, יש לו שעתיים שהוא נח רחצות בבעלה, אמר לאשתו, את לא יודעת מה ראיתי, 3-4 שעות זעק אל השם, קרא את השמיים, קרא את הארץ. וכל הגדולים, הנה השבוע, היום ראיתי אחד, אומר לי, אני פגוע מצדיק נסתר אחד. ולמה? הוא התארך אצלו בבית, כל השבת לא הראה לו פנים. אמר לי, תגיד לי, למה? מה יש לרב עליי? אמרתי, אתה יודע מה הרב אמר? הרב הזה שאתה התארכת אצלו בבית, הוא אמר על השבת דם באש ותמרות עשן, איך אתה רוצה שהוא יהיה שמח? הוא כל השבת רק תפילות, אומר, אין, רק לא תורה, תפילות, תורה, תפילות. שעברה השבת, כל הגדולים נשמו לרווחה, אבל היה תוצאות, זה קרלין, האסון של קרלין שהיה, זה היה תוצאות השיריים, מה שנשאר מדם באש ותמרות עשן. וכל כך השם אוהב אתכם, אוהב את הנשים הצדקניות שמתפללות, והילדים והגברים וכולם, הוא הפך את המכה ביום חמישי בלילה בבוקר
יום שישי, במקום שימותו מאות מישראל, קבר אותם חיים בתוך האדמה. פשוט הפציצו להם את המנהרות, כולם נקברו חיים, כולם. לאנשים לא יודעים שיתקיים בנו הפסוק, ויהפוך השם אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוהיך. השם כמה אוהב את התפילות של עם ישראל. אף אישה לא תזלזל בתפילות שלה, אף אדם לא יזלזל. קחו את הילדים, תעשו איתם סליחות. בפרט מה שהרב אומר, הרב עבדי אומר על יום שלישי, י"ד בסיוון, שזה יום שצריך הרבה תפילה. אז כל אחד כבר, מי עכשיו, לא לחכות, מי עכשיו, תגיד בתלמוד תורה אצלך לילדים, תחלק להם ממתק, שיקרו כולם תהילים. יש יהודי יקר שומע אותי, הרב נחמני, הוא רב בתלמוד תורה בין ירושלים לתל אביב, אחד תלמודי תורה. הוא עשה עם הילדים 91 פעם יושב בסתר עליון. זה ידוע שזה מבטל גזרות רעות. לעשות עם הילדים 7 פעמים עקדת יצחק, בהתחלת הסידור. זה ידוע, זה דברים מבטלים גזרות רעות. מי שיכול 91 פעם יענך השם ביום צרה, מבטל גזרות רעות. כל הדברים האלה מבטלים. אם אבי נועם, אורך ימים הסביעו, לכפול פעמיים. 91 פעם מזמור לתודה. מזמור לתודה. 91 פעם. מורבי היה שבועות, אולי עושה תפילות באינטפאדה, היה שבועות לא מפסיק. מתואב מה קרה, אומר השבוע צריך הרבה תפילות. כל שבוע שהיה אומר לי את זה, זה היה שבוע של פיגועים. שבוע שהיה סוגר את האחל, ידענו זה שבוע רגוע. היה כל תפילה חצי שעה פתיחת את האחל בשבת, במנחה בשבת, גומרים את המנחה, פותחים את האחל. 10 שירות, שירת הים, שירת האזינו, כל השירות, ותשר דבורה, נשמת כל חי. מה קרה? אומר, אתם יודעים כמה ניסים השם עשה? יש פיגועים, יש אסונות. לצערנו, אמא ובן הלכו מרסיס. אמא ובן, אנשים אצלנו ברוך השם לא קורה כלום. מה? אתם יודעים? זה אי אפשר להבין, אין מוח להקל את מה שקורה. אמא ובן, אז זה היום ונורא. איך אפשר לשבת רגוע? אנחנו יושבים פה רגוע, ברוך הוא ברוך שמו. כל מי ששומע אותי יזעק אל השם, שים כסף לצדקה, יתפלל, יזעק. שומעים הזעקה, מה עושים? לא סיפרתי לכם? היה אחד בשדרות, עומד מול המחשב, רואה הזעקה, מסתכל, אמר, יא חביבי, מה יצא לך מהמחשב הזה? מה יצא לך מהטלוויזיה? תקום! קם לקרוא תהילים, רק קם, נכנס לחדר השני, נפל טיל על המחשב שלו. אם היה נשאר, עולה בסערה עם השמיימה, עם השדרנים של הטלוויזיה. עולה איתם למעלה, כן ירצון על שונאי ישראל, מערב רב, עולה איתם למעלה, בגלל שהוא קם מהמקום לקרוא תהילים. אתה שומע זעקה, תפלם, אתה יודע איפה זה יכול ליפול, כמה צרות זה, כמה צער, כמה אגמת נפש יש בזה. אבל גם שקרה את האסון בקרלין, היה אדם גדול בעל רוח הקודש, אמר לי העוזר שלו שהוא היה על ידו, הרב, כל כמה דקות אתה אומר שהתבטל גזרות קשות ורעות. וזה העוזר שלו אמר לו, תגיד גם אתה. אז הוא אישית סיפר לי, אומר לי, אמרתי שהתבטלו גזרות השבטלו הגזרות. אומר לו הרב, לא, תגיד קשות ורעות. מתי זה היה? בלית שבוע, חצי שעה אחרי חצי שעה אמר לו, התבטלה הגזרה אחרי חצי שעה. למה? בקרלין קרה כמו מירון, ערימות של אנשים. אז ברכו, עשה לנו חסד שהצליחו להקים אותם והם לא מתו. מי יודע איזה שכול היינו יכולים, אסון מירון 2 יכלנו להיות. ממש כך, שם עשה לנו חסדים. פלל, פלל רבותיי. איך אמר, והשבוע, טוב גדול, זה של בעל רוח הקודש, באו כל הילדים שלו לבקר אותו, הרבה ילדים. אז היה איזה מצב מסוים, אמר לכולם זהו, אמרו לי שהגואל הגיע. אמר, איזה גואל אתה אומר? אבא, איזה גואל? ככה אמרו לי. אמרת, חנוי, יאללה, בוא תזדרז, בוא עכשיו, בוא נזדרז, הגואל הגיע. אמרו לגדול הזה, הוא הולך, נכנס ילד אחר, שעה אחר. שמעת מה אמרו לי היום? שהגואל כבר הגיע. ככה כמה שעות, הגואל נמצא, הגואל הגיע. זה כל הגדולים אומרים. רק מה? אנחנו לא רואים. המשיח נמצא, המשיח שואל, אני הגעתי. אתם הגעתם? אתם איפה אתם? אני לא רואה אתכם.
אני רוצה לראות אתכם, אני לא רואה שבאתם. הנה אנחנו פה, מה? לא לדבר בית הכנסת. צריך לזרוק את האייפונים. הנה שמעתי ישיבה מרגש מאוד באשדוד של בחורים ככה ככה, שהם שמעו את האזעקות, 15 בחורים זרקו את האייפונים. אמרו זה לישועת עם ישראל. וכמה, הנה הרב פיש וגם הרב עבדי, כמה אנשים זרקו אייפונים רק בגלל שהם רוצים שישועות לעם ישראל. כמה אנשים צדקניות הורידו את הפאה, לקחו מטפחת. היום שמעתי, אמר לי הרב עבדי, גם לקחו ושרפו גם את הפאה. יש דברים כאלה. איזה דור הגענו, איזה דור. דור של צדיקים. אני לא אומר את זה בתור סנגוריה. אני אומר לכם, פי וליבי שווים, תדעו. יש אחד אומר, אבל בלב שלו יודע שזה שקר. אני יודע שזה אמת. עם ישראל, תשמעו טוב. עם זכאי, הרגע לגאולה. כן. מי שלא מאמין ככה, חסר לו באמונה. פשוט. עם ישראל זכאי. זכאי. מי אמר לי? תסתכלו, מי זה הגויים? תסתכלו. יש 2 מיליון אנשים בעזה. והם בתוך מנהרות, והם זורקים טילים. מה אכפת להם שכולם ממותו? לא אכפת להם. שכולם ממותו. הם רק חושבים דבר אחד. יש להם מחשבה אחת. מחר הם יצאו מהבונקרים עם המשפחות שלהם. עזה, בעזרת השם, נחרבה. אין אותה בעזרת השם. השם לקח אותה. והם יקבלו הרבה כסף מהקטרים ועוד לבנות הכל, והם יגנבו את הכסף. זה כל המחשבה שלהם. שכולם ימותו, לא אכפת להם. ועם ישראל, הוא חושב איך השני לא ימות. מוכן לתת כסף להציל יהודים. הנה מה היה בלוד. באו יהודים, שיפצו את הבתי כנסת ששרפו. עשו חג השבועות בלוד, יישובים שלמים הגיעו. יישובים שלמים. אמרו, אנחנו נעשה חג בלוד, לתת לכם כוח. ועברו עם רכבים בתוך הכפה, בתוך השכונות הערבים, 50-60 רכבים, ורק שירים, שאני מאמין בביאת המשיח חזק. וכולם נכנסו, כל העכברים נכנסו לתוך הבתים, סגרו את החלונות, את התריסים, חשבו שמשיח הגיע. עם שופרות ועניינים. זה עם ישראל, עם זכאי. ומה? רעים מצורעים, רוצחים, נואפים, שודדים, כל הרעות שבעולם יש בהם. ואנחנו עם זכאי. עם ישראל לא רואים לגאולה? עם ישראל עם זכאי ברגע זה לגאולה. אין ספק. הוא מלא מצוות כרימון. כולם בעלי חסד. הנה בחג השבועות היו אלפים שנערו לכותל. בשער יפו עמדו אנשים עם כל מה שאתה רוצה, אוכל, שתייה, ארטיקים, גלידות, רק תיקח, תאכל ושתשתה. והתחננו למי שעבר, תיקח, תאכל. כל ילד שעבר, קח ארטיק. הם עומדים בשער יפו, שעות, קח, שיהיה לך. איפה ראית אצל הערבי מישהו עומד ברמדאן, מחלק ארטיקים או פצצות, או רימונים? עם ישראל, עם זכאי, עם טוב. אין כמו הגויים, כמו עם ישראל. הגויים עם חייו. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה. זה עזה, ארץ גזרה. ילך שם בעזרת השם יתברך על שונאי ישראל. מי ששונא את עם ישראל יהיה חליפתם, תמורתם, כפרתם. בעזרת השם יתברך. והקדוש ברוך הוא משמיים רואה, יודע אנחנו סתמה, עשינו כלום. עם ישראל נותן להם חשמל בחינם. מים בחינם, תרופות, תרופות. ומה הם עושים? זורקים עליך. אתה נותן להם תרופה, הם זורקים עליך פצצה. ולא עם זכאי? אין כמו עם ישראל בעולם. לכן עם ישראל רואים לגאולה, ברגע זה רואים לגאולה, אין לי ספק. עכשיו, היה השבוע גם, אמרו בשם הרב, הרב קוק, הוא אמר דבר אחד, הוא אמר ככה, אלו רגעים אחרונים של התרת החבלים ליציאת הספינה של הגאולה. הנה השבוע. מי שיעלה לספינה של התשובה, אין קץ לשמחתו. ואם לא, לא יהיה קץ לדמעותיו. הרכבת דוהרת. אומר, תתקרבו, תעלו לספינה, זרקו את האייפונים. הולכים חצאית ארוכה, תגרבי גרביים. הולכים בגדים צנועים, תכבדי את בעלך, תכבד את אשתך. זהר מהלשון הרע, לא לדבר בית הכנסת. לא לדבר. אמרתי לכם, באסון מירון,
יהודי חזר, אמר, אמרו לי משמיים, לא דיברת, תרד, תרד למטה. למה? להגיד לנו כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדברים האלה, כמה הוא רוצה שעם ישראל לא ידבר בית הכנסת. נזרוק את האייפונים, נזרוק את הכיסויי ראש האלה שאסורים. זה בדיוק פרשת השבוע, כיסוי ראש, אותיות סיכוי לאושר, סיכוי לאושר. תראו חברים יקרים, תראו עם יקר, תראו, אנחנו מהחמש אסונות קיבלנו רק בחודשיים האחרונות, זה הקורונה שהייתה כמובן ועברה בעזרת השם, וזה צריך להגיד הלל והודיה. אנחנו יום שלישי, עשיתי מודעות בכל העיר, רמוספי עשינו איתו עצרת הודיה ביתור. על מה הודיה? הודיה לקדוש ברוך הוא, ברוך השם עברנו את כל הנושא הזה של הנגיף. אמרתי לכם בעזרת השם, ואני מקווה שלא נתבדה, יגיע היום, ישכחו מכל החיסונים, הכל אבל אבלים, כל מה שהיה, הכל זה שטויות. איך אמר אחד, הלוואי שיגידו לי רק אל תתעטש על ידי, תתרחק ממני. היום אומרים לבן אדם, אל תיזהר ממישהו שמתעטש, תיזהר שאתה שומע זעקה. פעם היה איתוש, היום יש טיל. אומר, כמה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שעברנו את הזמן הזה. אבל הנה, אסון רודף אסון לגויים, קורונה, גמרנו עם הקורונה, התחילו הערבים להתפרע, תוך כדי כך מירון, אסון מירון, תוך כדי ההתפרעות נגמר מירון, טילים. עוד לא נגמר הטילים, עוד לא נגמר צרה, מתחילה צרה לגויים. מה מתחיל? אסון קרלין. הנה חמש אסונות אחד אחרי השני, אנחנו יכולים לדבר איתנו. קרלין זה נס, נס בפלא, מה יכול להיות שם? 220, ככה לא יודע כמה, אמרו לי 220 פצועים. מישהו מבין את זה? מישהו מבין? הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אוהב אותנו. אחד אמר לי, שאלתי אותו, מה הרב שלך אומר? מה להתחזק? מה? אומר לי, אתה שואל, מה? אתה יודע מה? האינטרנט, האייפונים, סמארטפונים. אמרתי לו, למה אתה אומר ככה? הוא אומר לי, תגיד לי, איך הערבים מתפרעים? לא דרך הסרטים שהם רואים? תמונות? איך נהיה האינטפאדה? איך נהיה כל ההתפרעויות? מהאינטרנט? מזה נהיה? מהשטויות האלה נהיה? אז זהו, תבין, אם זה נהיה מזה, תבין, השם בא מדבר איתנו, כמה הוא צודק, כמה הוא צודק הבן אדם הזה, כמה הוא צודק. ועם ישראל, עם זכאי, עם זכאי. כמה צריך לשים לב בפרשה על כיסוי הראש. לפי מרן, רבנו עובדיה יוסף, אם אישה לא שמה קצת את המטפחת בראשה בבית, אין בעיה, ואין אנשים אין בעיה. אבל תדעו דבר אחד, זה לפי ההלכה. אבל יש איזה עשיר אחד, והוא מרוויח הרבה כסף, אבל גם כמה מרוויח, גם כמה מקבל. מקבל גם מכות. לפי הסכומים, גם הנפילות. ככה זה, אתם יודעים, מי שלמעלה, אז גם... יום אחד הוא בא אליי, הוא אומר לי, תגיד לי, כמה צדקות אני מחלק, כמה ישיבות אני תופס, מה השם רוצה ממני? תגיד לי מה לחזור בתשובה. אמרתי לו, אני אברר לך. שאלתי, זה בן אדם גדול, אמר לי, תדע לך, זה, אתה יודע למה הוא מקבל מכות? אשתו בבית הולכת בלי כיסוי ראש. תבדוק. אמרתי לו, תגיד לי, בבית איך אתה עם הכיסוי ראש? אמרתי לו, מקפידה. אמרתי, אתה רוצה, נעשה ניסיון, תתחיל לשמור שם הכיסוי ראש, אתה תראה כמה ניסים יהיה לך, אתה תראה, אתה תתחיל לעלות. ברוך השם, אני יכול להגיד לכם, מאז שאשתו התחילה לשים כיסוי בבית, רוב האסונות הלכו לו, רוב האסונות. יש יהודי גם, צדיק יסוד העולם, נמצא במירון, אשתו ברכה, צרות צורות, עזבה אותו, זרקה אותו מהבית. אמרתי לו, יש משהו בענייני צניעות. אומר לי, אתה טועה הרב, אצלי הכל בסדר. השבוע התקשר אליי, אומר, אני חודשיים חושב, מאיפה אתה אומר לי מסר כזה? אמרתי, אני בררתי לך את זה. השבוע אומר לי, קראתי את הזוהר, הזוהר כותב, אישה שמגלה את שיער ראשה נשואה בבית, בר מינן, לשונאי ישראל רק אסונו. אם הוא יכול להשפיע עליה, אם הוא יכול להגיד לה, מי תשמע לא תשמע לא, כלום. אישה צריכה לדעת שברגע שהיא שם חסה את ראשה, היא כופה את כל מידת הדין, היא קושרת. המטפחת
שאת עושה קשר במטפחת, אותו רגע את קושרת את הדין. הדין לא יכול לצאת לעולם. ככה זה מסביר. יש לאישה כוח לקשור את כל מידת הדין. איך? על ידי הבגד שהיא שמה בראשה, הכיסוי. לכן, אם נכנס לך במקום בגן, שמה איזה לכלוך מאודו. אתם לא רואים מה קורה מאודו? היום הפאות שיבואו מאודו, הכל קורונה. מי שתשים את זה על הראש, זה הכל מלא נגיפים של הקורונה. זה צריך לדעת. אז ברוך הוא בא להראות לנו כמה השם אוהב אותנו. הם עובדי עבודה זרה, שונאי ישראל, כל יום 2,000 מתים. כל יום 85, איזה? 850 אלף נדבקים. ולי מה מדובר? וזה הקדוש ברוך הוא, אבא, כמה אנחנו חייבים לך? הודו לה אדוני כי טוב! כי לעולם חסדו, אבא, כמה אנחנו חייבים לך? כמה? כמה אתה עוזר לנו? כמה אתה מגן עלינו? כמה אתה שומר עלינו, אבא? כמה אבא אוהב אותנו? אני קורא לטילים האלה מפגן אהבה. אמנם זה אזעקות, זה בומים, זה קשה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו, בניי, אני אוהב אתכם. איך אמרתי לכם שבוע שעבר? כל דודי דופק. התחילי. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שיצא חג השבועות, אמרו באחד הקווים, כמה פצועים היה? אמרו 184. זה בדיוק דופק. כל דודי דופק. בדיוק. כל דודי דופק. קדוש ברוך הוא דופק לנו. איך אנחנו יודעים? בגג. שהם רוצים להוריד בניין בעזה. מה הם עושים? דופקים לו בגג. זה נקרא הקש בגג. ככה הם קוראים לו. הקש בגג. קדוש ברוך הוא אומר, אתם תשמעו מהקש בגג בשבילכם. תבינו, אני דופק. מי דופק בגג? אני דופק. תתעוררו. כל דודי דופק. מה הם מפיצים באינטרנט שלהם? אל אקצה, מסגד. למה? הם רוצים להגיד לנו, יהודים תתעוררו, איפה בית המקדש? למה הם שורפים בתי כנסת? איפה בית השם? איפה בית השם? לא סתם הם צועקים. ועל הדעת, כיסוי הראש, זה הכל. היה אצלי יהודי רחוק מהתורה, יחסית. הלך לבדיקה, אשתו, יש לה ילד, הוא בר, אומרת לה הרופאה, גברת, אני לא רוצה להחזב אותך, אבל תדעי, יש לך אוטיסטית בבטן. והם חילונים, הרופאה, חבל, למה תביא? בוא נהרוג אותה. שיא הפלה. הם שומרי, הוא בא לשיעורים, בא לשיעורים. אומר לי, הרב, שמעת מה הרופאה? אמרת לו, תראה, אשתך הולכת עם כיסוי ראש? אומר לי, לא. מי יכול ללכת עם כיסוי ראש בעיר הזו? שם אין אנשים עם כיסוי ראש. אמרתי לו, תשמע אדוני, בוא נעשה עסקה. אשתך תשים כיסוי ראש, יצא לך ילד בריא. בוא נעשה עסקה. אומר לי, איך אתה אומר? אמרת, תבין, המטפחת שאשתך תשים, זה לא בבני ברק. יש אישה, גרה בקהילה, כולם פאות. תשים מטפחת, יגידו למה, השתגעת, מי מת? מי מת? זה אותו דבר. אמרתי לו, אצלכם, כולם, אין כיסוי ראש, אין. מי שהולכת עם כיסוי ראש, היא קוקוריקו. אין כזה דבר כיסוי ראש. את קבלי כיסוי ראש, יהיה ניסים. הוא הלך להתפלל, ברוך השם, קיבל את הקבלה, אשתו קיבלה כיסוי ראש מלא. נולדה להם בת בריאה ושלמה. לא אוטיסטית ולא כלום. למה? כיסוי ראש. זה כוח של כיסוי ראש. סיפרתי לכם בזמנו, בשבעה של הרב בן ציון אבא שאול, פגש אותי אחר כך אדם, אמר לי, אשתו הייתה בחדר שמירת הריון, בבית חולים כמה חודשים, בשבעה של הרב בן ציון, התגלה לה בבית חולים. אמר לה, ביתי, מה הרופאים אומרים? רק ניתוח. אם את תחליפי לכיסוי ראש, אני מבטיח לך לידה רגילה. באים הרופאים, תחתמי ניתוח. אני לא חותמת. מה קרה? ראיתי את הרב בן ציון הבא שאול, הבטיח לי לידה רגילה. אם אני... גברת, תעזבי חלומות, סכנת נפשות. אני לא חותמת, אין מה לעשות. לקחו אותה לחדר לידה ופתחו חדר ניתוח. מדו שאילות אליהן, הם בטוחים, אין אחד שילדה, במצב שלה אין, זה רק ניתוח. לוקחים אותה, אומר לה הדוקטור, תשמעי, אני באתי, ירדתי, סכנת נפשות, גם את, גם הילד, יכולים למות, חבל, קחי ניתוח, תציל אותך ותעשו, הרב בן ציון, ראיתי את הרב, תעזבי אותי חלומות, מה החלומות, מה זה, תעזבי. רבותיי, נכנסת לחדר לידה, יולדת לידה רגילה, הרופא נופל שם, לא ראיתי דבר כזה בעולם.
בעלה, הוא סיפר לי, אמר לי, תראה מה זה, בא הרב בן ציון בתוך השבעה, שבעה שלו, אמר לה, גברת, תלכי עם כיסוי ראש, תראי ניסים ונפלאות. אני סיפרתי פה סיפור שאני ראיתי את זה בעיניים. אדם שהיה גיסו לומד אצלי בשיעור, וגיסו היה חתן תוך שנה, עלה על עץ פקן 6 מטר גובה לחתוך את הענפים, ונפל 6 מטר, הראש למטה, הרגליים למעלה. הוא היה בקומה 5 ימים, מיום ראשון שזה קרה בצהריים בערך עד יום חמישי ב-12. אמרתי להם בשיעור, בוא נעשה משהו, כולנו נתפלל, נגיד לתקח כיסוי ראש. אין לה כיסוי ראש. היא תשים כיסוי ראש, הוא יתעורר בראש. ועשו תפילות, היא לא רצתה, ואכלה. שמה זה מי שהולך עם כיסוי ראש, הוא נראה כולי נמל. מי הולך עם כיסוי ראש? אין כזה דבר. קיצור, היא קיבלה. אני אמרתי, לכו תלחשו לו באוזן, הוא לא מדבר. תגידו לו. תיקון היסוד, שיעורי תורה, ועוד כמה דברים נתקן, תלחשו לו רק באוזן. רבותה, יום חמישי זה היה. בשעה 12 שמה מטפחת, שעה 2 הוא התעורר. אחרי 6 חודשים מסרתי שיעור, בא בן אדם, מי לוקח אותי? אני שואל לישיבה, קם אחד בחור כזה צעיר. הרב, אני לוקח אותך. אמרתי לו, מי אתה? אומר לי, אני זה שנפלתי מהעץ פקן. אמרתי לו, תעשה לי טובה, תיקח אותי. אני פחד. מרירה, מה אתה פחד? אמרתי לו, הראש נשבר, על החיה הם נשברו, על הסת נשברה, הגן הרחיים שבור, איך אני לך איתך? אני מפחד. אומר לי, הרב, הכל תקין, כל הלגו התחבר, עומד. לקח אותי, כולו שלם, רבותיי, 6 מטר על הראש. אני, הוא לקח אותי ברכב. למה? אשתו קיבלה כיסוי ראש, מטפחת. ממה זה? אישה הולכת בצניעות, הולכת עם חצאית ארוכה, ברביים אבות, נזהרת, מה שפחות דברת עם גברים, מישהו דופק בבית, זה אישה, היא פותחת, הבעלה לא פותח, אם זה איש, בעלה פותח, נזהרת, דמקת בצניעות. הייתה אישה אחת שהבן שלה נפל, התרסק, ואיבד את ההכרה. כמה אחתה, הלכה לאיזה רב גדול. אמרו לו משמיים, בגלל המספריים. מה מספריים? מאיזה מספריים? איזה מספריים אתם? לא יודע. האישה מתקשרת בוכה לרב, הרב, מה יהיה? הרב, הבן. אמר לה, תגידי לי, היה לך מעשה עם מספריים? חולות? אמרת לו, כן. אני תופרת. היא אומרת שהיא תופרת בגדים. והיא הולכת לשוק, היא קונה בדים. והיא גם לפעמים, כשהיא קונה את הבד, אז היא גוזרת. ולפעמים היא נותנת למוכר. והיא מעבירה את המספריים מהיד שלה ליד של המוכר. היא קיבלה עליה לרפואת בנה, שמהיום לגברים היא לא נותנת דברים ביד. אם היא יכולה, היא תשים על איזה מקום והיא תיתן לו. מהיד ליד היא לא תיתן. אמרו לו משמיים לרב הזה, בגלל ההנהגת הצניעות הזו שהיא עשתה, הבן שלה התעורר. אמר, אני ראיתי את המספריים האלה בחלום. לא עבר יום יומיים והילד הזה התעורר. למה? אמא שלו קיבלה הנהגה קטנה, קטנה, עוד קצת גינוני צניעות. אני סיפרתי לכם, אברך שלומדתי, אחותו יש לה קו של צניעות. ילד שהיה צריך לעבור ניתוח בכבד, הוא היה גמור, גיל 15, רק ניתוחים וצרות. הרופא אמר, הפעם אין מה לעשות. נשים בקו הצניעות קיבלו קצת חיזוק בצניעות. לא הרבה, קצת. זאת היא קיבלה שעה לזרוק את האייפון, זאת היא קיבלה שעה לזרוק את הפאה, זאת היא קיבלה שעה ללכת ארוך. זהו, זה הקבלות, 50 נשים. במשך 40 יום. הוא הגיע לניתוח, עושים צילום, רבותיי, כבד בריא. אומר לו הרופא, אני לא יודע מה קרה לך ביתה. זה סיפר לי אח שלה, של מנהלת הקו. אומר לי, אתה מדבר בציבור? תגיד להם מה זה קבלה קטנה בצניעות. אדם מקבל לזרוק כמה שעות את האייפון, את הסמארטות, קצת לזרוק. כמה מעלתו גדולה. אשרי האישה, אשרי האיש, שאת כל הזומים האלה, שהכניסו בנגיף הזה, הנקרא קורונה, הכניסו את הנגיף הנקרא זום. גם את הנגיף הזה לזרוק מהבית, גם את האינטרנט, גם את זה לזרוק. מה שפחות להכניס, להיזהר מכוחה של תפילה. כוחה של תפילה, רבותיי. כמה כוח יש בתפילה.
אני אגיד עוד דבר על הכוחה של תפילה, אני רוצה לדבר קצת על הצניעות. לפני 3 שבועות קיבלתי, אני מוסר שיעור, בערך מ5:30 עד 7:00. בערך ב6:15 טלפון. צעקות בטלפון. צעקות. הרב! מה קרה? אמרו לו, מה קרה? מצפת. מה קרה? תציל אותנו! מה, אני לא אלוקים, לא אלישע הנביא. והיה אני אציל אתכם. היה שמה, בקריאת מאור חיים, ברחוב צבא הגנה, צבא התורה הגנה, איך קוראים לרחוב הזה? רחוב צהל, צבא הגנה של התורה. כן, מספר אחד, יש שמה מחסן של חסדי נעמי, של חסדי עמרם. יש שמה בלונים של חמצן, מי שצריך בלון חמצן, כל מיני דברים. ילדים שיחקו שם, לא יודע מה קרה, והתחילו להתפוצץ, המחסן התחיל להתפוצץ. בקיצור, פיצוצים של בלונים של גז. ומה זה פיצוצים? וכל הילדים, עבר מישהו, רואה ילדים בחוץ. ילדים, מהר הביתה! עכשיו אי אפשר לצאת מהבניין. בניין ממול, אי אפשר לצאת. כולם נקודים. נקודים בתוך בניין. בניין ממול, לאבות של אלה שפיצוצים. מתקשרים אליי, בדרך אתה שומע את האמבולנסים ואת המחבש, מגיעים לזירה. הרב תציל, אנחנו נקודים פה. הרב, כל הבניין הולך מלאבות תכף. תכף אנחנו מתים, פוצצים פה מלונים. מיד עצרתי את כל הישיבה. פתחנו איתה אחד, התחלנו לבכות להשם. בכינו להשם. אמרתי לכל הקהל, רבותיי, כל אחד צדקה. צדקה תציל ממוות. 10 דקות, אני מתקשר. הרב, הפסיקו כל הפיצוצים. הפסיק הכל. היום ראיתי, באחד העיתונים של החרדים, כתוב שמה, שישבו זה של הצלה של צפת, עם כמה אחראים של הבית חולים, ועשו הודיה לקדוש ברוך הוא. הם אמרו, אי אפשר להבין כמה נפגעים היה צריך להיות מאותו רגע. איך לא היה נפגעים? תפילה. ברגע ששומעים אסון, מוצרים, כל הקהל פרק תהילים, זועקים אל השם. אני סיפרתי לכם בנגיף, הנקרא קורונה, סיפרתי לכם מה היה, אחד שבא אצלי לשיעור, יום רביעי, יום שני, מ9 עד 10, מגיע לשיעור בלילה. אני יוצא מהשיעור, בא בזה, שולחים לי פתק. הרב, יש אמבולנס, מפנה עכשיו את פלוני עם הנגיף, מצב קשה. היה 22:00 פתחנו איתה אחד. בכינו להשם. שיר למעלות, לעולם השם דבר. בלילה, כן, בלילה. בלילה, כן, בלילה, תהילים בלילה. רגע, הארי, הארי. הארי מחמיר לא בשעת סכנה. 6 טילים, רבותיי, שהתחיל הטילים, אנחנו היינו בצפת. הייתי בדרשה, היה שם אחרי זה צריך להגיע תולדות ארון. עצרתי את כולם, אמרנו, רבותיי, אני עכשיו צריך לדבר. לפני שאני אדבר, יש עכשיו התחיל טילים בכל הארץ כמעט. רבותיי, בואו נגיד תפילה. תפילה, תעצור. מה השם צריך עכשיו את הדרשה שלך? יש צרות, יש צר בעולם. פלל, תזעק אל השם, תחנן. הנה, תראו מה זה, ברוך השם. עשו השבוע, השבוע שעבר, עצרת תודה לקדוש ברוך הוא. כמה בלוני גז התפצצו שם. לא רק זה, התקשר אליי היום איזה צדיק מאפולה. הוא אומר שהוא שומע את הקו הזה של סוד החשמל. הוא כל הזמן שומע את הרב פיש. הוא אומר, הוא שמע איך שמדברים כל הזמן על התהילים, עוד תהילים ועוד תהילים, ובעמידה, ורצוף, בתעני דיבור, תשתדל לא לדבר עם כל הלב. אז הוא לוקח ילדים, ובשבת שעברה נראה לי, הוא לקח ילדים, כן, שבת שעברה, וקראו תהילים בבית, אצלו באפולה, יש עכשיו בניינים, הרבה שמה ברוך השם מתחרדים. הוא קורא תהילים, הם מגיעים לפסוק, בואו תשימו לב, בתהילים, הנה לא ינו ולא ישן, שומר ישראל. הוא אומר לי, בא לו בלב אותו רגע, תחזור על הפסוק. הוא אומר לכל הילדים, תחזרו, הנה לא ינו ולא ישן, שומר ישראל. באים לו בלב, הרגשה, עוד פעם, מרגיש משהו לא טוב, הנה לא ינו ולא ישן, שומר ישראל. עוד פעם ועוד פעם גמרו את התהילים. הילדים אומרים לו, אנחנו רוצים קצת לשחק למטה, יש גן עיר, תרדו. יש שם מלא נשים למטה, הילדים עולים בבהלה. מה קרה? יש ילדים, נערים, זורקים בלטות על העוברים ושבים. בלטות, אבנים. לא, אל תרדו, תחכו פה. הוא לא שם להם את זה, מה קורה? הוא לא שם. גן העיר, זורקים בלטות, אבנים. טוב, בלילה הילדים עוד פעם רוצים לרדת. אומר, טוב, תרדו. יורדים מהילדים, חוזרים עוד פעם בעלה. אבא, אמא, מה קרה? בלטות, אבנים.
טוב, מלט את הבנים, טוב, שרו פה. פתאום כל הבניין מעשן. עשן, באו לרדת, אי אפשר לרדת. כל הקומה למטה, עשנים, מסתכלים, אמבולנסים, מכבי אש, מה קרה? מה הסיפור האמיתי? באפולש, השכנים, הרעים האלה, הערבים, שונאי ישראל אלה, אני מדבר על שונאי ישראל, ימח שמם ויאבד זכרם, באו הערבים, הילדים, ראו את הילדים, צריכים לזרוק עליהם אבנים. הם לא אמרו לאמא שלהם זה הערבים. למה? הם היום נראים, להבדיל, נראים כמו יהודים. אז ידעו שזה ערבים. אלה לא גמרו. אלה באו לחזור לכפר, נכנסו לחדר גז, הבעירו את כל החדר גז, מהבלונים. הכל מתחיל לעלות בלהבות, בניסי ניסים. לא התפוצץ הגז, ואפולה. בטח, איפה הם לא נמצאים? איפה שיש עכברים, יש שונאי ישראל ערבים. אין מקום בלי. כל מקום הם נמצאים. וקיצור, ניסי ניסים לא קרה כלום. היום הוא התקשר אליי. רציתי להגיד לך זה בזכות התהילים. אתה תמיד מדבר על התהילים? הנה עשינו עם הילדים תהילים. אמרנו הנה לא ינום! לא התפוצץ חס בניין גז. כל הגז למטה היה מתפוצץ, מה היה קורה? אלה צריך להיזהר מאוד, לשים עין. זה כוחה רבותיי, שתפילה, שמתפללים. קח תהילים, קרא פרק, תזעק, תזעקי לשם. השם שומע, השם אוהב אותנו, אוהב את עם ישראל. וצריך הגלה, הגנה. חברים יקרים, תגידו מזמור לתודה, תגידו נשמת כל חי, להתפלל. אבל צריך גם להגיד תודה להשם כמה ניסים הוא עושה איתנו. לדעת שכל דקה שאנחנו יושבים פה יש אזעקות בדרום, כל רגע. אנשים במקלטים, אנשים בזה, כל רגע יש נפילות. השם מרחם, והם רוצים להיות עם דם, הם רוצים לסיים את המערכה הזו עם הרבה דם על הידיים. זה המטרה שלהם. להראות לכל העולם הערבי, הנה אנחנו עשינו, אנחנו הצלחנו. אנחנו לא רוצים שזה יהיה. אנחנו צריכים את התפילות שלכם. בפרט לקראת יום שלישי. יש הרבה צרות, צריך תפילות רבותיי. צריך תפילות. ויתור! נשים צדקניות, גברים צדקנים. אחד יוותר לשני, יחבא את השני. סיפרתי לכם פה. בן ששבע שנים לא דיבר עם אבא שלו. עשו שלום, אין להם ילדים. רק עשה שלום עם אבא שלו. אחרי יומיים אשתו נפקדה. כמה אנשים זקנים לא מדברים עם ההורים, עם האבא, עם אמא, ברוגז, צ'ילבה. מה זה? מה זה? השם ירחם. לכל הפחות, לכל הפחות. לא לסנוע! אתה לא מדבר. אל תקלל! לא לקלל! שתוק. מדברים עליך רע? תגיד תודה. לוותר! מי שמוותר, הוא זה שינצל, תדעו. אין דרך אחרת. אבל מה? וראה בך ערבה דבר, ושם מאחריך. נזהר, תלכי בצניעות, תלך בצניעות. זרוק את המכשיר. זרוק, מה שפחות תשתמש בדברים האלה. אדם יודע שזו דברי עבירה. תוריד שעות מהעבירה. כל דבר, תשתדל יותר שיעורי תורה, יותר תפילה. כל דבר שאדם יודע שהוא חזק, חלש בהם מתחזק. יש עוד דבר מאוד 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 מחזק. מה קראנו בשבועות? רות, רות המואביה, קראנו את המגילת רות. מה יש במגילת רות? רות, רות, עושים רעש מרות. מה קרה רות? מה רוצים מרות? רות הייתה גיורת. מה מעלה שלה? היא באה ממי? מלוט. כן, אבל מי הסבא רבא? לוט, בנות לוט. היו צנועות, כן? אסור לדבר. היו צנועות. אמא הייתה? הייתה צנועה. הם עשו מה שעשו, אנחנו לא רוצים לדבר. לוט מה עשה? והכתוב, כתב אותו לגנאי, הלוט. הנכדה שלו מדקדקת בצניעות. שהיא באה ללקט את השיבולים, היא לא מתכופפת, היא יושבת. נכדה של אותו אדם, שרבותינו בגמרא אומרת, שלוט היה מגדולי החוסר צניעות של העולם. גמרא במסכת סוטה, כותבת על לוט דברים נוראים, דברים נוראים בצניעות. והוא, היה לו מעלה גם, שהוא לא הלשין את אברהם אבינו, היה לו מעלה. חיבד את המלאכים, היה לו מעלות גדולות ללוט. אבל יצא ממנו נינה, נכדה, נינה, לא משנה, שהיא רות המואביה. ולמה השם אהב אותה? בגלל שהיא לא התכופפה. היא ישבה. אישה עולה לאוטובוס, שימי לב על צניעות. את יושבת, שימי לב.
שהחצאית תהיה ארוכה כמה שיותר. מרן רבן עובדיה יוסף עשה כנס לנכדות, מה שאומרים לכם בבית ספר אל תלכו עם חצאית ארוכה, אל תשמעו להם, תלכו עם ארוך, השם רוצה את הארוך, לא רוצה את הקצר, כמה שיותר תאריכו יהיה לכם מעלה יותר גדולה. כמה הסביר להם בדבר הזה, כמה רבן יוסף חיים מעריך בזה, שכמה חשוב שאישה תאריך את אורך החצאית כמה שיותר. והנה איזה אברך אחד בברכפת כמובני, לא יודע, איזה אחד הערים של התורה, עבר בכביש, לא יודע מה, דרסה אותו מכונית. הוא אבא לשמונה ילדים, לא עליכם, אשתו באה לבית חולים, הרופאים אמרו לה, אישה יקרה, מצערים להגיד לך, לפי כל ספרי הרפואה 3 ימים. הוא תלמיד חכם חשוב, 3 ימים, אין לו יותר. היא שמע מה הם אומרים, סיפרה את זה לחברות, הייתה מורה אחת בבית ספר, אמרה, שמעתם? הרב הזה, לא עליכם, מצב קריטי. הרופאים הרימו ידיים, נותנים לו 3 ימים. בנות יקרות, 2 כיתות, ו' ז', כל אחת תקבל קבלה קטנה בצניעות. עוד קצת צניעות. אתם הולכות, עכשיו אתם מתחילות לגדול, עכשיו תתחילו משהו בצניעות, קבלו משהו. מה קרה? זאת החברה שלכם, חברה הזאת, חברה הזאת, זה הבנות שלו, יכולות להיות יתומות. הוא סובל איסורים נוראים, לא יודע, התרוצץ לו הגולגולת, אתה יודע מה קרה לו? היום בנורא, בנות, תדעו שהשם רואה כל מעשה קטן שאיש עושה, כל מעשה קטן שאישה עושה, שתיקה קטנה, פחות לשון הרע, פחות אייפון, פחות דיבורים בבית הכנסת, פרד ושבת. כל דקה, אומר הבן ישחי, 18 שעות תורה, כל שעה 1,000 שעות, ככה אומר הבן ישחי. רבותיי, קיבלו, היא לא ידעה המורה הזו, היא רק שמה את היד, הצטרפו למבצע הזה של החודש 300 בנות, 300 בנות. זה היה כשבועיים, משהו כזה, לפני ראש חודש סיוון, לא בשנה שלנו, זה היה לפני כמה שנים, שבועיים לפני ראש חודש סיוון. שמעו טוב, ראש חודש סיוון, שבועיים אחרי שהתחילו הבנות החיזוק, הרופאים, ברוך הבא מורנו ורבנו, הרופאים אמרו לאמא את המשפט הזו, אמרו לאשתו, תשמעי, אנחנו הם לא מאמינים שיש חזרת הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו יכולים להגיד לך שיש אלוקים. הרופאים, יש אלוקים. למה אתם אומרים ככה? הם אומרים לה כל יום משהו חדש, יום אחד הוא מדבר, יום אחד הוא התחיל לקום, יום אחד הוא התחיל ללכת. אמרו לה, עוד שבוע, שבוע, שבועיים, בעלך שנתנו לו 3 ימים, הוא הולך לבית. אנחנו, כן, כן, אנחנו הרופאים, לפי ספרי הרפואה, אחרי התאונה הקטלנית, הוא הולך לבית, הוא הולך לבית קברות, הוא חוזר לבית. איך? כל אישה קיבלה קבלה קטנה. קבלה קטנה. ראיתי היום, אני אסיים, אדמור מארלוי שאל את מרן, רבן עובדיה יוסף, במה זכית לבנים? תראה, זכר צדיק הזו של ברכה, רבי יעקב יוסף, מדו לחיים טובים, איזה ילדים. שאל אותו אדמור מארלוי, רבנו, איך? אמר לו הרב עובדיה, בימי בחרותי ונערותי קיבלתי עליי כל ענייני הקדושה, לשמור על העיניים, לשמור על הקדושה, וזה התוצאות, קיבלתי את הילדים האלה. לא סתם, אדם חושב, כן, הוא הרב עובדיה, אז ניתנו לו ילדים, לא, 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 אין דבר כזה. הוא שמר על קדושה, כך הוא אמר גם לרבי אלעזר, הבנות של רבן עובדיה יוסף, שהלכו לנחם את הרבנית, אבו חצירה, אשתו של רבי אלעזר, אמרה, תשמעו במעלי סיפר, הוא דיבר אישית עם אבא שלכם, איך הוא זכה לילדים טובים? אמר לו, זכה לילדים טובים שהיה שומר על העיניים. אומרים, הרב דסלר אומר, יש סדק קטן בטבע שדרכו נכנס הנס. זה מילים של הרב דסלר. סדק קטן בטבע, דרכו נכנס הנס. שאלו אותו מה זה? אמר להם, מסירות נפש. לזרוק את האייפון, לכת בצניעות, לא דבר בתי כנסת, להיזהר מנשון הרע. ראינו את האסון שהיה בקרלין. זה כמה זה מעורר אותנו. חברים, זרוק את האייפונים! להיזהר מחלוקת, להיזהר מריבות. אני ברשות הרב אגזול מהרב חצי דקה. היה בשכונת רמות מקום
סיפר לי הרב במקום, כל יום לגויים מת ילד בעריסה. חבר שלי, הוא היה אחד הרבנים, הוא הלך לרב צדקה, הוא הלך לרב אלישיב, אולי גם לרב כדורי, כולם אמרו לו, אף אחד לא שמע, יש לכם מחלוקת. הוא אמר, איפה שהיה מתפלל היה ריב על מקווה של גברים, למי זה שייך? כולם אמרו לו, שאלת הרבנים מה נעשה? אמר לו הרב צדקה או הרב אלישיב, כל יום שתי הלכות שמירת הלשון. עשו כל יום שתי הלכות שמירת הלשון, למחרת הפסיק כל המגפה, הפסיקו למות. תראו מה זה מחלוקת, כמה צריך להיזהר מחלוקת. על מה? על מקווה, על בית הכנסת. לא, זה שייך לי, זה שייך לי, זה לא, אני אבין לך עירייה, אני אבין לך משטרה. הופ! כל יום תראה מה קרה, הפסיקו ממחלוקת, הפסיקה המגפה. צריך לצאת עם מסר שלום, להיזהר מהאפונים, זהר חינוך הילדים. עזרת השם, מעשה קטן חשוב הרבה בשמיים. בכבוד כבוד מורנו ורבנו. בכבוד הרב.